בפסיכולוגיה הוא מושג שנקרא מולד נלמד. ומה שאתה מולד בו, אתה לא יכול לשנות אותו. ומה שאתה נלמד, אתה יכול... בוא נתקדם. אוקיי, מה את רוצה להגיד? מה נורמל שנלמד? אוקיי, הלאה, מה את רוצה להגיד? מה את חושבת? השאלה הספציפית הזאת... הזאת ספציפית. אין בחירה חלקית. אולי יש. אם יש בחירה, אז על הכל. ואם לא, אז על שום דבר. אולי לא. אולי יש לחלק יש לחלק. אז אני אומרת שלא. בסדר, אוקיי. עכשיו בואו תסתכלו משהו עקרוני. כולם בסוף הגיעו למסקנה שיש נפרדות. רגע, שנייה, שאלה. זה המסקנה. כי המסקנה שלי, שאם זה על הכל, אם אתה... לא, אבל לא הסברת לי איך. אתה הגעת לזה, אבל מי אמר שזה נכון? אני לא יודעת את השאלה, שאלנו אותה באמת או לא באמת? כי אם זה באמת, אז אנחנו לא... לא, אני אומר, האם יכול להיות שיש דברים שאת בוחרת, יש דברים שאת לא בוחרת, זה הכל. אין הבדל בין בחירה, מצד האמת. אין הבדל בין בחירה. בסדר, בסדר, אבל ברובד שלנו, בהיגיון שלנו... לא, אין חלקית. אם אתה בוחר חלקית, אז אתה כבר בוחר את הכל. למה? לא, אתה בוחר חלקית, לא את הכל. כי מי... לא. אז מי בוחר, מי שבוחר בשבילך, אין דבר. מי בוחר בשבילך? אף אחד לא בוחר בשבילך. דברים שאתה בוחר, דברים שאחרים בוחרים לך. אין אחר. אז יש נפרדות, אז זה כמו שאמרת לו קודם, אז יש שני אלוהים, וזה לא יכול להיות. אולי יש. אז יש משהו שמקיף אותם. ואז מה זה אומר? אז זה אומר שזה תמיד אתה בוחר את הכל, או אתה לא בוחר שום דבר, ואז אותו דבר כבר, אין הבדל. הסבירי את זה. עוד פעם. תסביר אתה. אז אני אסביר את זה. רגע, השאלה היא איזה צד אתה מדבר. כי מצד החוויה, יש... מה החוויה? מה אכפת עם החוויה? מצד האמת האובייקטיבי, אפשר לדבר על זה, אבל אף אחד לא מעניין פעם פעם לא בעיית. טוב. הנושא פשוט. בן אדם, 99, אין סוף פחות אחד, נניח, חושבים שיש דברים שהם בוחרים, יש דברים שהם לא בוחרים. עכשיו, האם זה יכול להיות ככה או לא יכול להיות ככה? לא בחוויה. אולי זה יכול להיות ככה. בסדר? בסוף באחדות יכול להיות שיש הרבה אלוהים שכל אחד בוחר את של עצמו. אבל זה עניין אחר, רגע, זה עניין אחר. אבל בוא נלך עכשיו בנושא של היגיון, במסגרת השכל. יש לנו תהליכים שאתה בוחר, בוא אתה תייצא, בסדר? יש דברים שאתה בוחר ודברים שאתה לא בוחר, נכון? כן. מה לדוגמה אתה בוחר? מה אתה לדוגמה בוחר? מה אני בוחר? כל משם לפתוח קצת. כן, מה לדוגמה אתה בוחר? מה איזה נעלה לנעול? מה לדוגמה אתה לא בוחר? אתה לא בוחר, נגיד, אם יש לך 6 אצבעות או 5, נכון? יש פה עובדה. נכון, אתה לא בוחר. שם יש לך שאלה. זה לא יכולה להיות בחירה. האם אתה בוחר מתי תהיה לך בחירה ומתי לא תהיה לך בחירה? מי בוחר, מה אחראי לכך שפה יהיה לך בחירה ופה יהיה לך בחירה? אני כאילו לוקח את כל המציאות. בואו נחלק את זה לשני חלקים, מצב שיש לך בחירה ומקרים שאין לך בחירה. עכשיו השאלה נשאלת היא, מה זה בחירה? בחירה פירושו, לי יש את היכולת להשפיע על הדבר, ואז אני בוחר האם אני רוצה, ואז האם אני רוצה להשפיע על הדבר ואני עושה את זה, אז השפעתי, אוקיי? כן או לא, אבל כאילו בחרתי, אבל אתה צריך שיהיה לך את היכולת להניע את התהליך. עכשיו אני לוקח את כל הדברים בעולם, בוא נחלק את כל הדברים שאתה יכול לעשות ואת כל הדברים שאתה לא יכול לעשות. זאת אומרת כשאתה בוחר, רגע, שנייה. אתה בוחר גם לבחור, זה מה שאתה אומר? לא, שנייה. ניקח את כל הדברים בעולם, נחלק אותם לשתי רובריקות, רובריקה דברים שאתה יכול ורובריקה דברים שאתה לעולם לא תוכל. עכשיו, על הדברים שלעולם לא תוכל, אין לך בחירה, אתה לעולם לא תוכל. על הדברים שאתה יכול... זה בעולם שלא מוגבלו. נכון. על הדברים שאתה לא יכול, אתה לא יכול. על הדברים שאתה יכול, אז אתה יכול לבחור אם אתה רוצה או לא רוצה. נכון? עכשיו, השאלה נשאלת היא, זה מה גורם לכך שאת זה תהיה יכול לעשות ואת זה לא תוכל לעשות. יש דברים שאתה יכול, יש דברים שאתה לא יכול. מי אחראי לכך שאת זה תוכל ואת זה לא תוכל? אבל זה הכל בהתאם למה? זה חלק שייך לבחירות של... תענוגות, חלק שייך לתאוות. לא משנה. יש דברים בחיים שאתה יכול לבחור איזה נעלה גנול. נכון. עכשיו, אתה מסכים איתי שבן אדם שנגיד שהוא עיוור ואין לו ידיים, הוא לא יכול לבחור איזה נעלה גנול? אם לא היה לך רגליים. הוא יכול שלו. אם לא היה לך רגליים, יכולת לבחור איזה נעלה גנול? לא, אין לך... נכון. זאת אומרת, שמשהו גרם לכך שתהיה יכול לבחור. משהו הכניס אותך לרובריקה של האופציות. כן, מה שאני בעצם עושה... רגע, לפני, אני רוצה להסביר לכם את זה בפשיטות. כל מה שצריך לעשות זה לקחת את המקרים שאתה בוחר, לקחת את המקרים שאתה לא בוחר, לקחת את המקרים שאתה יכול, לקחת את המקרים שאתה לא יכול, ולכת צעד אחד אחורה. עכשיו לשאול, מה גורם לכך
שפה יהיה לך בחירה ופה לא יהיה לך בחירה. עכשיו שימו לב. זה בדיוק מה שאמרתי. לא, פה השתמשת עם הבחירה שלך. פה השתמשת ופה לא השתמשת. אני לא אמרתי שלא אמרת. רגע, חכי. אני רוצה לדעת את זה. תמיד, פה השתמשת עם הבחירה, עם האופציה של הבחירה, ופה לא השתמשת עם האופציה של הבחירה. זה מה שאני מסתכל. אבל מי מחליט אם יהיה לך אופציה לבחור או לא? העולם המוגבל הזה שנכנסתי אליו. זאת אומרת? שנתנו לי בו את הבחירה. זאת אומרת שאתה לא בוחר מה תוכל לבחור ומה לא תוכל לבחור. החליט, מראש אני נכנסתי, אני נולדתי לעולם כזה שיש שם את הבחירות האלה. חכה, חכה, בלי זה. זה הנקודה שלך, שמעתי, לא שאני יכול לבחור בהם ולא לבחור בהם. הטיעון הוא פשוט, רגע, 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 תסתכלו, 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 תסתכלו. ברמה הלוגית, ברמה הלוגית, תסתכלו משהו. תסתכלו משהו פשוט, ברמה הלוגית. יש דברים שאתה יכול לבחור, ויש דברים שאתה לא יכול לבחור. עכשיו, השאלה היא, מה גרם לכך שאת זה תוכל לבחור, ואת זה לא תוכל לבחור? עכשיו זה עובד ככה. או שמשהו גרם לזה, או ששום דבר לא גרם לזה, נכון? מה גורם לכך שאת זה תוכל לעשות, ואת זה יש דברים שאת יכולה לעשות, ויש דברים שאת לא יכולה לעשות? רגע, חכה, תעצור. יש דברים שאת יכולה לעשות, כגון להחליט מה לנעול, ויש דברים שאת לא יכולה לעשות, לא יכולה לעוף באוויר. עכשיו השאלה היא, זה מה גורם לכך? מה גורם לכך שכרגע יהיו דברים שתוכלי לעשות, ויהיו דברים שלא תוכלי לעשות? עכשיו יש שתי אופציות. או ששום דבר לא גורם לכך, או שמשהו גורם לכך. אז בואי נלך קודם כל על האופציה שמשהו גורם לכך. לא? אם יש משהו שגורם לכך שכרגע את זה תוכלי לעשות, ואת זה לא תוכלי לעשות, ומשהו אחר גורם לכך, זאת אומרת שהוא מחליט לך מה תוכלי ומה לא תוכלי לעשות. זאת אומרת, עכשיו רגע, לא שנייה, עכשיו יש שתי אפשרויות. או שאת זה שגורם לכך שאת זה תוכלי ואת זה לא תוכלי, או שאת לא זה שגורם לזה שאת זה תוכלי ואת זה לא תוכלי לעשות. זאת אומרת, נגיד שיש אלוהים, נגיד מי גורם לכך ש... אני אוכל ללכת ולא אוכל לעוף באוויר, המציאות, אלוהים. עכשיו יש רק שתי אפשרויות. או שאת אלוהים, המציאות, או שלא. אם את לא המציאות, בוא נלך על יותר פשוט. אם את המציאות, זאת אומרת שאת כרגע בוחרת, את, אני הגדול שלך, דוגמה, האצבע הזאת היא בוחרת איפה להיות. עכשיו, אם האצבע היא אצבע, אז היא לא בוחרת איפה להיות, כי הגוף בוחר לה איפה להיות. אבל אם האצבע היא הגוף, אז האצבע בוחרת איפה להיות. השאלה היא מאיפה האצבע מסתכל. עכשיו שימו לב. האצבע נגיד, מה האצבע אומרת? האצבע אומרת, אני יכולה לבחור אם להתכופף, אני לא יכולה לבחור איפה להיות. נכון? עכשיו, אבל מה האמת? עכשיו בוא נסתכל. עכשיו תראו, יש משהו, או שיש משהו מבחוץ שמחליט, יש פה שני תהליכים. לכופף את האצבע היא בוחרת, לזוז היא לא בוחרת. נניח. עכשיו יש פה שני תהליכים. אתה יכול להגיד שהגוף גרם לזה לקרות, אתה יכול להגיד שלא. בוא נלך על הצד שהגוף גרם לזה לקרות. הגוף גרם לזה ולזה. לשניהם. עכשיו, אם האצבע היא לא הגוף, אם האצבע היא לא הגוף, אז היא לא בחרה את זה ולא בחרה את זה. Okay. אם היא כן הגוף, אז היא גם בחרה את זה וגם בחרה את זה. זאת אומרת, אם אלוהים גרם לכך שלא תוכל לעוף בחלל, ובמקרה אתה אלוהים, איכשהו, אז אתה בוחר שלא תוכל לעוף בחלל. זה מה שדומה למה שהוא אמר, אתה בוחר שלא תוכל לעוף בחלל. עכשיו, אבל אם אתה אומר, לא, מה, אני לא אלוהים. אם אתה לא אלוהים, אז אתה גם כן לא בוחר שום דבר. כי אלוהים מחליט לך, אלוהים בוחר לך מה תבחר. הוא נמצא בפרטים. זה מה שאתה אומר, כמו שאתה אלוהים. לא, אני לא, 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 לא. אני רק אמרתי שלא יכול להיות... שבן אדם אומר, אני בוחר חלקית. זה או שאתה בוחר, או שאתה לא בוחר. זה, כי למה? כי לכל האירועים יש מקיף יותר גדול. עכשיו, אם אתה המקיף הגדול שלהם, אז אתה בוחר את הכל. אם אתה לא המקיף הגדול שלהם, אז אתה לא בוחר שום דבר. אבל לא יכול להיות שאתה חלקית בוחר, חלקית לא בוחר. או שאתה בוחר, או שאתה לא בוחר. למה לא? מסיבה פשוטה. יש תהליכים שאתה בוחר, יש תהליכים שאתה בוחר, ויש תהליכים שאתה לא בוחר. אבל התהליכים שאתה בוחר והתהליכים שאתה לא בוחר הם חלק מתהליך כללי. יש כאילו את הזרימה של האירועים של המציאות. יש עכשיו ממד זמן ומקום שבתוכו קורים אינסוף דברים. בתוכם חלק אתה בוחר, חלק אתה לא בוחר.
אתה בוחר איפה אתה תהיה, אתה לא בוחר איפה הוא יהיה. אתה לא בוחר איפה השמש תהיה, אוקיי? עכשיו שנייה, עכשיו שנייה, רגע שנייה. עכשיו בהנחה, אם נאמר שהזמן והמקום, המציאות מחליטים מה יהיה בכל זמן ובכל מקום, נגיד שאני אומר, המציאות מחליטה מה יהיה בכל זמן ובכל מקום, זאת אומרת שגם מה שאתה בחרת וגם מה שלא בחרת, את שני מישהו אחר בחר. ועכשיו, אם אתה הוא, אז בחרת את הכל. אם אתה לא הוא, אז לא בחרת שום דבר. למה אתה לא חושב שההוא לא יכול להגיד לי במקיף הקטן הזה, תעשה מה שאתה רוצה? הוא יכול להגיד לך. מי אמר שהוא לא עשה את זה? אני אענה לך, רגע, אני אענה לך, נכון? אלוהים אומר, הטיעון אומר, אלוהים נתן לך בחירה. הוא אמר, אני לא שולט, אתה תעשה בחירה חופשית חלקית, נכון? אבל למה זה לא יכול להיות? כי אלוהים, מה זה אלוהים? הוא ההוויה שלך, הוא המציאות שלך. אתה, תראה, תום וג'רי בסרט, תום החתול, נכון? עכשיו, הוא בוחר, יש דברים שהוא בוחר מה לעשות, הוא בוחר איך לרדוף אחרי ג'רי, יש דברים שהוא לא בוחר, הוא לא בוחר שידרוס אותו מסעית, נכון? עכשיו, מצד האמת, הוא חלק מסרט. האם יכול להיות שהבימאי של הסרט נתן בחירה חופשית לתום? יכול להיות. עכשיו, אם יכול להיות, עכשיו, מה אתה חושב? עכשיו, אם הוא נתן בחירה חופשית לתום, אז הוא כבר לא בסרט, אז הוא כאילו בפני עצמו קיים. עכשיו, אתה, כל מה שקרה לך, קורה לך, יקרה לך, זה חלק ממשהו. כשאתה זז, יש עוד סביבך זזים, אבל אתה חלק מתהליך. עכשיו, גם הדברים שאתה בוחר, מה לנעול נעליים, וגם הדברים שאתה לא בוחר איזה מהירות כדור הארץ יסתובב, הם חלק מאותו רצף אירועים. עכשיו, הרצף אירועים הזה, אם נאמר שמישהו מבחוץ מחליט מה יקרה לכל רצף האירועים, אז אם אתה זה הוא, גם הוא, אז אתה בוחר את כל רצף האירועים, אז אתה גם בוחר עכשיו איפה שמש תהיה, אתה בוחר באיזה מהירות כדור הארץ יסתובב. אבל אם אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל זה לא אני. אני לא בוחר את מה שקורה, אני לא המציאות. אם אתה לא המציאות, אתה גם לא בוחר את עצמך. נכון שאתה חווה שאתה בוחר, אבל המציאות עושה שאתה חווה שאתה בוחר, אבל אתה בשום שלב לא בחרת, לא תבחר ולא שום דבר. מנדה? עכשיו זה מהצד, תסתכלו. אז מה אמרנו? אמרנו ניקח את הנפרדות. מה בעצם עשינו? אנחנו לוקחים נפרדות, תהליך, לוקחים נפרדות של זה אני בוחר, זה אני לא בוחר. ובודקים האם יש לו מקיף או אין לו מקיף. ואז אנחנו מוצאים, בוא נלך על האופציה שיש לו מקיף. מה האופציה שיש לו מקיף? זאת אומרת שיש מסובב, יש סיבה לכל האירועים. עכשיו, אם נאמר שיש סיבה לכל האירועים, זאת אומרת שיש סיבה לאירועים שבחרת, וסיבה לאירועים שלא בחרת, יש סיבה למה שאתה יכול, יש סיבה למה שאתה לא יכול. אבל אם יש סיבה לפני המקום של זה אני יכול וזה אני לא יכול, אז עכשיו השאלה היא פשוטה, האם אתה המסובב הראשון? אם אתה המסובב הראשון, אז אתה בוחר הכל תמיד. ואם אתה לא המסובב הראשון, אז אתה לא בוחר שום דבר אף פעם. רגע, לא, שנייה. רגע, לא, שנייה, לא, מדהים, אבל שנייה, לא שנייה. אם אתה תום, בתוך הסרט של תום וג'ר, אם אתה תום, אם אתה הבימאי, אז אתה בוחר גם את מה שקורה.